חלק 4. קבלו עכשיו, ראיתי לכם משהו שאתם ממש לידים. נכון? זהו מה שאמרתי לכם על זה. זה שוחח, אז תסתכלו, יש גם אחד כזה, עם מפתח שמוזיזים, ואז זה גם עושה את ההילוך מהיר. אז זה רק למי שעושה, ואז זה... רגע, נחפש ואני אראה לכם אותו. מי יסביר שזה לא משחק כאילו... הנה. רואים? בואו, תקבלו, אני הוצאתי, זה לא זז, לא יודע למה. מה זה? בואו נחבר את זה. קולטים, אני זז וזה לא מזיז. טוב, אז בואו נשים, קבלו. אתם רואים שם? אני מזיז. יואו, אז